אנחנו רוצים לשתף אתכם עכשיו בהפתעה מרגשת במיוחד. למי שלא יודע, בשנת 2018 נפל בחלקנו הכבוד לקבל מנשיא המדינה מר רובי ריבלין רשות פרסום לכתבי אביו, פרופסור יוסף יואל ריבלין, ולהתארח במשכנו. פרופסור ריבלין תרגם יצירות מופת מערבית וביניהן הקוראן ואלף לילה ולילה, וכן כתב פרוזה, זיכרונות ופרסם מאמרים עיוניים. כתביו זמינים עתה בפרויקט בן יהודה, בקישורית שעולה עכשיו בצ'אט. בשנת 2019 הפרויקט קיבל את אות הנשיא למתנדב בתחום התרבות מידי נשיא המדינה, ועלינו יחד לירושלים כ-30 מתנדבות ומתנדבים לקבל את האות. היום, במיוחד לרגל 20 שנות הפעילות של הפרויקט, נשיא המדינה שלח ברכה מיוחדת, ואנחנו נקרא אותה כאן לבקשתו. אז הנה ברכת הנשיא. כל נשות ואנשי פרויקט בן יהודה המופלא, יקיריי ויקירותיי, זה כבר 20 שנה שאתם פועלים בהתנדבות מלאה לטובת שימור, הנגשה והגברת החשיפה של ספרות עברית ברשת האינטרנט. אין ספור קטעי פרוזה, שירה, מסות, מאמרים ותרגומים הוקלדו ברוב עמל על ידי הפעילים והפעילות של פרויקט בן יהודה. אוצרות הרוח הגדולים שלנו, מיהודה לוי ועד ביאליק, מאיבן גבירול ועד צ'רניחובסקי, אחד העם ורחל, כולל גם כתביו של אבי ומורי, הפרופסור יוסף יואל ריבלין, זיכרונו לברכה, נגישים היום לכל דורש מעל דפי האינטרנט. בזכותכם, כל נער ונערה מכל קצוות הארץ ומחוץ לה, יכולים להיחשף למיטב הספרות העברית בחינם, באופן קל ונגיש, בלחיצת כפתור. זוהי תרומה אדירה לתרבות העברית שלנו, ועל כן היה לי הכבוד להעניק לפרויקט יוצא הדופן הזה את אות הנשיא למתנדב בשנה שעברה. אני מבקש להודות לכם בשם כל עם ישראל וכל אוהבי העברית ברחבי העולם על הפרויקט היקר הזה, ולאחל לכם עוד שנים רבות במלאכת הקודש שאתם עושים היום, ושתוסיף לשמר ולקדם את הספרות העברית שנים רבות קדימה. כולי תקווה שהפרויקט האדיר הזה יוסיף עוד ועוד נדבכים של יצירה עברית משובחת, שתזכה לתיעוד העל-זמני שהכלי האינטרנטי מספק בידינו. אתם הפועלים, העוסקים בעבודת הלבורטוריה המפרכת, עבודת החולין הקשה, שמאפשרת את המשך בניין התרבות והרוח, עליה כתבה לאה גולדברג באחת ממסותיה, ועל כך אתם ראויים למלוא התודה והערכה מקרב לב. שלכם בברכה ובהערכה, ראובן רובי ריבלין. תודה רבה לכבוד הנשיא. התברכנו בנשיא וברעייתו נחמה זיכרונה לברכה, שניהם אנשי ספר ותרבות.